הסרט הזה מיועד לכל אותם אנשים שפותחים את העיתון מהסוף. את מי מעניין מה קורה באיראן, בעיות בכלכלה, מה ביבי, בוגי, אובמה, בוז'י, עליית מחירים, משבר האנרגיה, למי יורידו נפט, אלא אם כן הוא שליט, ובסוף הכותרת יופיע 7-5 בסוגריים. We are the best kept secret in the universe. Our mission is to monitor extraterrestrial activity on Earth. We are your best, last, and only line of defense. We work in secret. We exist in shadow. And we dress in black. אז איך התחלתי לכתוב תשבצים? לפני 20 שנה, באוגוסט 1994, הייתי חייל בסדיר. קיבלנו לבסיס עיתון במחנה, והיה בו תשבץ די גרוע. ואני, בצורה מאוד יומרנית, החלטתי שאני רוצה לכתוב להם תשבצים. פניתי לעורך, אמרתי לו, אני רוצה לכתוב תשבצי היגיון, לא היה לי בכלל ניסיון בזה, אמר לי, לך על זה. שלחתי לו כמה תשבצים שהכנתי במיוחד, ומאז בעצם התפרסמו התשבצים שלי בצורה רשמית. טוב, אני התחלתי מהתשבצים
פתרון תשבצים מהאנגליים בג'רוזלם פוסט. בהתחלה הסתכלתי עליהם כתרנגול בבני אדם, אבל אחר כך כשעברתי עליהם, עברתי על הפתרונות, אז התחלתי להבין מה קורה שם. לא הייתה לי משיכה לתשבצים, מעולם לא פתרתי נכון לרגע זה אף תשבץ, לא תשבץ רגיל, לא תשבץ סיגריון, לא קוקוריקו ולא בטיח. אני התחלתי למעשה כששלחתי פתרונות לתשבצים של נדיב אבידן ז"ל בידיעות אחרונות, לפני כ-30 שנה. לא הרביתי לשלוח, גם לא הייתי מהמחורים לתשבצים, אבל שלחתי כמה הגדרות, וכל הגדרה ששלחתי הוא תמיד היה מפרסם. אז זה נתן לי קצת ביטחון, והתחלתי לכתוב במקומון של גבעתיים, ולאחר מכן גם בחוברת של אנשים ומחשבים. בשנת 85, כשכבר כתבתי שנה וחצי טור לעיתון כל העיר, מצאה את עצמה הגברת בירמן, רעייתי, היום אפשר להגיד דוקטור בירמן, מטופלת בארבעה ילדים, היא שמה את כל הספרים שקראה ושהיה בדעתה לקרוא בצד, ואמרה, אני עוברת את השבצים. ואני הסתכלתי מעבר לכתף שלה לראות מה היא עושה. וראיתי את הדברים הכי בסיסיים שלא ידעתי בכלל מה הם, כמו למשל שכתוב 3-4, פירושו של דבר מחפשים שתי מילים, אחת בת 3 אותיות והשנייה בת 4 אותיות. אני זוכר שהייתי יושב עם מאיר שלו, הסופר, שהוא חבר ילדות שלי, באיזה בית קפה, והיינו מנסים לראות מה עם התשבץ היגיון. מאיר היה לוקח איזו הגדרה, היה כתוב על פי שולה בלוי, היה מתחיל לשחק עם השם שולה בלוי, ובסך הכל זה השם של הגברת שחיברה את ההגדרה. עד כדי כך לא הבנו. אבל כאשר התחלתי להבין את הפרינציפים הבסיסיים, זה גירה אותי לחבר הגדרות. לימים שעבדתי באוצר והיה לנו שם בהכנסות המדינה, היה חוברת שנקרא עיתון פנימי שירות, דברי עובדים בשירותי המיסים. אני הייתי במערכת ושם הצעתי לעורך אברהם מנדאל שנעשה דבר כזה גם בעברית. הוא אמר, אדרבה. אז במשך 8 שנים, מ-56 עד 64, כל זמן שהעיתון הזה הופיע, פרסמתי שם את התשבצים. לא היה לזה שם, וגם השם שלי לא הופיע תחת זה, כי המדיניות הייתה בדרך כלל שהמערכת מצניעה את עצמה. אז השם שלי הופיע רק כחבר המערכת. אני הייתי 15 שנה עורך דין, ועזבתי את הכל. הרבה מאוד קולגות מקנאים בי, כי כולם שונאים את המקצוע. ואני עשיתי את זה. לפני כ-25 שנה או 20 וכמה שנה, כשעברתי לגלובס, התחלתי ראיתי שאין שם תשבץ. פניתי למתי גולן, שאז היה העורך, והוא הפנה אותי לעורך של המוסף, והתחלתי את התשבצים שלי בעצמי בעיתון גלובס, ומאז אני עדיין שם. מצי ארמן עשה את זה חצי שנה בארץ, ואז מ-1980 אני עשיתי את זה לסורגין עם תומי שמיר משך חצי שנה. הוא פעם בשבועיים, אני פעם בשבועיים, עד שנשארתי לבד. גם אחרי שהשתחררתי, המשכתי בעיתון. אחרי זה עברתי לעיתונים קצת יותר רציניים, למעריב, לטיים אאוט, לרייטינג. את השבץ השכל התחלתי לפרסם ב-89 בעיתון הקיבוץ. במשך 20 שנה, ובמקביל זה הופיע רוב הזמן גם באינטרנט, ללא תמורה, ולפני איזה 4 שנים בערך הם הפסיקו את התשבץ הזה, אבל אני ממשיך לפרסם אותו בהתנדבות באינטרנט. יש לי מפעל מינויים שאני עושה אותו כבר 22 שנה, בתשבצים שהם בדרגת הקושי של התשבצים שמופיעים ברשת שוקן ולאחרונה במוסף גדרי של הארץ. אני עושה גם תשבצים יותר קלים למעריב וללאישה. בשנה האחרונה פתחתי סניף של מפעל המנויים ואני עושה עוד מפעל מנויים לתשבצים ברמה של מעריב ולאישה.
פנתה אליי בזמנו כתבת של אחד הערוצים, וביקשה לראיין את אחד כותבי התשבצים. אמרתי שנדיב אבידן, גם ביותו תל אביבי, התאים לנו ביותר, ואז היא הגיעה עם צוות שילום אליו הביתה, ונערכו, ערכו את כל הסידורים שלהם, ואז שאלה את נדיב, איך אתה מתחיל בכתיבת תשבץ? ואז הוא אומר לה, רק רגע, אני צריך להוציא את השלד מהארון. היא פתחה זוג עיניים, הסתכלה אליו, ואז הוא פתח בנושנטיות כזה את הארון, הוציא את השלד של תשבץ ידיעות הידוע, ואמר לה, הנה, ככה אני מתחיל לפתור. היא נשמה לי רווחה, ואז היא אומרת לו, וכשאתה מוצא הגדרה טובה, איך אתה יודע שהיא טובה, שהיא תעבור את קהל הפותרים שלך? זאת אומרת, בדרך כלל יש פה, כרגע הם אינם, אבל בדרך כלל יש פה קבוצה של מעודדות, שברגע שהגדרה טובה, הן מנופפות בדגלים ובסרטים. ככה אני יודע. הכתבה הזאת לא יצאה בסוף, לא הייתה כתבה. נדיב אבידן, שמו כידוע, הוא פלינדרום. פלינדרום, למי שלא יודע, זו מילה שנכתבת מימין לשמאל ומשמאל לימין. והפלינדרום של נדיב אבידן הוא גם באנגלית, בעברית, בערבית ואפילו ברוסית. בדרך כלל לוקח לי 3-4 שעות לחבר תשבץ רגיל של, כלומר של 13-13. אני עושה גם תשבץ של 19-19, אבל זה כמובן לוקח בהתאמה הרבה יותר. הזמן חיבור של תשבץ זה יכול לנוע בין שעה או שעה וחצי, ויכול לפעמים להימשך גם ימים. כשאתה מנסה לחשוב איך לשפר את ההגדרות ומה לעשות. לחבר תשבץ היגיון לוקח לי בערך שעה וחצי, שעתיים, אבל הזמן של חיבור ההגדרות, אני לא כותב אותם ספציפית לתשבץ הזה, אלא יש לי מאגר של הגדרות שכל פעם שיש לי מוזה, אני מכניס עוד הגדרות ועוד הגדרות. זו תוכנה שאני בניתי, תוכנה שמרכזת את כל ההגדרות. זה המאגר של ההגדרות שלי, זה, יש פה עשרות אלפי הגדרות שאני מתחזק כבר אולי 15 שנה. הן מסודרות לפי קטגוריות, לפי מספר אותיות, וככה הרבה יותר קל לי לחבר את התשבצים. ואם אני מחפש למשל בשבע אותיות מילה שהאות השנייה שלה היא רש נגיד, והאות הרביעית היא יוד, אז הוא נותן לי. בלחיצת כפתור, גורודי, שפרברים, ניר לוין וכו'. אחרי זה אני עושה עוד הגעה, אני שולח לאיזשהו חבר של מגיהים שמעירים את הערותיהם, ובסופו של דבר אני לוחץ על סנד וזה מגיע לעיתון. בואי, הדס. חס וחלילה, שאין לי שום מאגר של אף מילים בשום נסיבות. אין לי מאגר, אין לי מאגר. אנשים גם לא שולחים לי הגדרות, תודה לאל. שולחים פה ושם, אני גם משתמש, אבל ממעיטים מאוד רחוקות. הבאתי איתי את הדפים ששם יש, כמו שאמרתי, 2,300 דפים, עמודים, אז פה יש איזה 160 עמודים, כלומר איזה 8,000 הגדרות בערך. ויש לי גם המחברת האחרונה, ששם אני רשמתי את ההגדרות לפי מספר האותיות. אז כאן יש ההגדרות בערך 100-140 העמודים האחרונים, כלומר זה 7,000 הגדרות. וכשאתה רוצה עם ג' באמצע, אז איך אתה... אז אני מחפש. אני לא משמש במחשב. למה? כי אני בטלה, מה לעשות? אני עדיין נאמן לשיטה הישנה עם הקשקושים, עם העת. אני מכין לי צטלך, פתקים כאלה עם כל מיני מילות יסוד
שמהם אני בונה את השלט של התשבץ. פשוט לוקח נייר, ערימות של אנציקלופדיות וספרים מכל הכיוונים, ומתחיל למלא את זה עם טיפקס. איך אני עובד? אני לא יכול לסביר איך אני עובד. אין לך נגיד מאגר של הגדרות? לא, אבל שאלת את זה כבר, אין לי שום מאגר של הגדרות. אני מתחיל את התשבץ מהגדרה שפתאום באה לי. אם יש לי נושא מסוים, חג או חלילה מישהו שהולך לעולמו, וזה קורה הרבה בזמן האחרון, אז אני מתחיל מהגדרות שקשורות לנושא. תמיד מתחיל מהגדרות הארוכות, משום שהרבה יותר קל אחר כך לבנות ולמצוא מילים קצרות, כי למצוא מילה ארוכה שתהיה לך באמצע צד דיזיין סמך, למצוא לזה הגדרה, קשה מאוד. אני לא יכול אף פעם לזכור מה כבר כתבתי וכולי. בכל מקרה, גם אם ההגדרות יחזרו, המילים יחזרו, יש סיכוי גדול שההגדרה תהיה קצת שונה. משום שאני לא זוכר מה כתבתי לפני שנים. אין לי שום תוכנה. הכל מהראש. הדבר היחיד שאני נעזר בו, שהוא מתחום המחשבים, זה הגוגל, רק כדי לאמת דברים שאני לא ב-100% בטוח שהם נכונים, ואני לא רוצה לעשות טעויות. ובכל זאת אני עושה טעויות, וכולם עושים טעויות, אבל אני משתדל לעשות כמה שפחות טעויות. החוק הראשון לפטירה של תשבץ היגיון, לדעתי, שלא כמו בתשבץ רגיל, אתה ניגש לזה בראש פתוח, א', וב', אתה כל הזמן בחשד, אתה כל הזמן חושד שיש פה איזה לא כמו שאתה חושב שצריך לקרוא, אתה לא מנסה להבין מה המשמעות המשפט בכללותו, אלא כל הזמן יש לך איזה חשד וספקות. מה שבטוח, כשאתה פותר באמת, אתה יודע שזה זה. אין כמעט מקום לטעויות. אם פתרת, אז פתרת. הוא יכול להיות נהג מונית, והוא יכול להיות פרופסור באוניברסיטה, והוא יכול להיות חקלאי בקיבוץ. אין שום מאפיין. הרי מה זה תשבצים? זה שום מתמטיקה של הלשון. אתה משחק, אתה מעביר איברים, אתה מחליף, פולינדרומים, זה הכל מתמטיקה. אני חושב שזה תחביב מאוד יפה, יחסית להתפקרויות אחרות. הוא גם בריא, הוא גם זול, יותר מהירואין למשל. אנשים שפותרים תשבצים שלי אומרים שלפעמים יש איזו הגדרה אחת שנשארה להם, והם כל היום שוברים את הראש ולא עוזבים את זה, ופתאום בלילה זה בא להם הערה, והם פותרים את זה וצועקים, ואומרים שמי שפותר הגדרה אחרי הרבה זמן שלא הצליח, אז הנאה מאוד גדולה, לא אגיד מילה אחרת. יס! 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 לפעמים רוב התשבץ שלי זה הגדרות של אחרים, והיו כמה שהשתמשו בשמות בדואים מכל מיני סיבות, כגון היה אחד שידוע בתור עיתונאי, ולדימיר סטרומינסקי, אני מזמן לא שמעתי ממנו, והוא היה חותם על ההגדרות שלו בלבל. וההגדרות שהיו דווקא די ככה נועזות ולא כל כך התאימו למישהו ששמו בלבל לפי הדימוי הרגיל. זה עדיין היה לפני שהתחלתי לכתוב, כשהייתי שולח הגדרות לתשבץ של נדיב אבידן. יום אחד נתתי הגדרה, התשובה שלה הייתה בליז. הוא שם קצת שינה את זה להגדרה, בואי נאמר את זה, קצת גסה היה, הייתי אומר, כן? שזה מדינת נשים, ואתם תבינו לבד מה הכוונה. בקיצור, יום שבת בשתיים בצהריים, טלפון אליי הביתה. שלום, אתה שלום אורן? אני אומר לה, כן, מי מדבר? היא אומרת, אתה שלחת הגדרה לתשבץ של נדיב אבידן? אני אומר לה, כן. היא אומרת, אני לא ישנה כל הלילה, אני פתרתי את כל התשבץ, וההגדרה הזאת נשארה לי, אתה מוכרח לעזור לי. די בהתחלה, כבר ב-1980, כשהתחלתי בארץ,
אז פותר אחד בא אליי בטענה שאני מערבב רמות שונות של עברית, אומר זה כמו שמפניה וכרוב חמוץ ביחד. מה אני עשיתי? בתשבי צבא הכנסתי גם שמפניה וגם כרוב חמוץ. מה שמאפיין את ההגדרות שלי זה שני עקרונות שאני קבעתי לי מראש. א', דיוק, הן חייבות להיות מדויקות, אני לעולם לא אפצל מילה ליותר משתי מילים. ודבר שני זה, עד כמה שניתר, להכניס הומור. תראי, מה שמאפיין את ההגדרות שלי זה כמה דברים. קודם כל יש לי ראש כחול, אז יש הרבה הגדרות כחולות. דבר שני, אני מאוד אוהב מוזיקה, ולכן יש הרבה דברים שמתקשרים למוזיקה. ג' אני מאוד אוהב ביאליק, לכן יש הרבה דברים שמתקשרים לביאליק. אני גם מאוד אוהב מאוד לבשל, ויש הרבה אוכל בתשבצים שלי, אני מתאר שזה בא לידי ביטוי. קצת קשה לי להגיד מה מאפיין את ההגדרות שלי, מכיוון שטוענים שאני מכניס ידע מכל מיני תחומים קצת לפעמים אזוטריים, וטוענים שהם קשים בגלל זה. מה מאפיין את ההגדרות שלי? להעיד על עצמי קצת קשה לי, אבל אומרים לי שמי שפותר אותי אומר שמה שמאפיין אותם זה הומור, דיוק, והרבה שימוש בניקוד מטעה. אני כופר בכל הצרכים שאותם אני קורא חדשות לבקרים בכל הפורומים של השפצי ההיגיון. אני כופר בצורך שתהיה תרתי משמע. אני כופר בכל דבר שאפשר לכפור בו, אני כופר. זהו, אני כופר מקצועי. כופר בעיקר. זה ההגדרה. מי שלא מוצא חן בעיניו, אם אני מעלה חיוך על האדם שפותר, זה גורם לי ענה. בעצם המקרה שלי זה מקרה של שיקום, מקרה קלאסי של שיקום. ניתבתי את המופרעויות הכי גדולות שלי לתועלת הציבור ולתועלת חשבון הבנק שלי, וכולם מבסוטים, וכמה שזה יותר חולה וחבוט וכחול וסוטה, הם אוהבים את זה יותר. Bring the action. When you listen to club, you're gonna turn the shit up. ההגדרה היא, שמענו שילדי האלוהים מתלוננים על אלימות במשפחה. 5-5. Boys in the club, they're watching us. They're watching us. They're watching us. התשובה היא, אבינו מלכים. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. לא, לא, אני אומר, יש בעיה בלתת הגדרה לא בכתב, משום שהמון, הרבה פעמים, אתה לא יודע איך לקרוא את זה. ברגע שקראת את זה באופן מסוים, נתת את התשובה. אז אתה תגיד לנו ולכן. אז אני אכתוב את ההגדרה, אני אתן רק את האותיות. זה יהיה שין למד מם היי, זו מילה אחת, והמלך. אתם יכולים לקרוא את זה שלמה המלך, אתם יכולים מה שתרצו. והתשובה היא 4 אותיות. הפתרון הוא פרעו, שזה המלך פרעו, ופרעה שילמה. אני נזכר בהגדרה מאוד מאוד ישנה שלי, החוט המקשר בין שומרון לליפקין שחק. מילה אחת, 5 אותיות. ולא רמטכ"ל. בן טלי, דן, טלי. טוב, אז בוא נבחר משהו. והנה הגדרה נחמדה או כלילה שאני אוהב, ואגב, אני נזכר בה בכל פעם שאני נכנס לבית המלון. תלד בכניסה לבית המלון. 3 ו-7.
They looking at us. They looking at us. They looking at us. והפתרון, דלת מסתובבת. אם מסובבים את הדלת, אז מקבלים תלד. עכשיו הגיע הזמן לגלות לכם מה עומד מאחורי המשפט הפותח את הסרט.